תמונה ראשונה באלבום, והיא של ילדה עם טלטלים זהובים ועיניים נוצצות. עשור שני, התבגרות, קץ התמימות, זהו עולם של הצלחות קטנות והצלחות גדולות. לימודים, קריירה ואהבה ראשונה. אהבה גדולה שמובילה לחתונה. התמונה שבאלבום הפכה לצבעונית היא של זוג מלא באהבה. עשור שלישי, אימהות, קץ הילדות. הילדה הופכת לאימא בעצמה. החלומות שלך אלו החלומות של הילדים. הרצונות שלהם הופכים להיות הרצונות שלך. התמונה שבאלבום גדלה. זוהי התמונה המשפחתית הראשונה. עשור רביעי, התפכחות. הילדים עוזבים את הקן. זהו הזמן של הגשמה עצמית, של פריחה מחודשת, של תעוזה מבורכת. כל החלומות מתגשמים. התמונה הגדולה שבאלבום נשארה במקומה. היא מתחילה להתבהר ולקבל צורה שונה. עשור חמישי, התחשבנות. זה הזמן לדרוש מהעולם בחזרה. מה שנזרע גדל ופרח, והגיע הזמן לקטוף את הפירות. המשפחה גדלה והתרחבה, והתמונה שבאלבום השתנתה והתחלפה. בתמונות רבות של ההישגים הקטנים והגדולים שלה, של בעלך ושל הילדים. עשור שישי, נחלה. זהו העשור המוכפל, נמשך על רצף של 60 שנה ומעלה. זהו זמן למנוחה וגאווה. המשפחה גדלה והתרחבה, זה הזמן לספרות, הזמן לגדל ולחנך את הצאצאים החדשים. הזמן לפנק ולספר להם על העבר המפואר של המשפחה. התמונה שבאלבום דומה לראשונה. אותם הטלטלים, אותם עיניים נוצצות, רק רבות יותר. זוהי תמונה הרבה יותר גדולה, צבעונית וצפופה, והיא ממשיכה ותמשיך לגדול לאורך 60 שנה לפחות. אמא. תמיד אומרים שאמא יש רק אחת, ואת הוכחה מנצחת לכך שאכן אמא כמוך יש רק אחת בעולם. הגענו לאן שהגענו בזכותך ובזכות אבא. אנחנו למעשה ההוכחה שעשית עבודה מצוינת, ועל כך רק נוכל להודות לך כל יום מחדש. נשאר לנו רק לאחל לך הרבה אושר, בריאות ואהבה. אוהבים אותך, שחר, גיא, קרן, טל, אסנת, שחר, מאי, גל וליאם, טל וכמובן.